אחר צהריים טובים, יהודית היקרה, אני שמחה לארח אותך פה איתנו ב-555, שבו אנחנו מארחות אחת את השנייה, חברות וחברים טובים. אז יהודית אור שני, חברה טובה שלי, שאת גם מעצבת וגם יצרנית תכשיטים, מהוותיקות בענף התכשיטים. יצרת קולקציות ייחודיות משווקות בכל העולם, וזכית בהרבה מאוד פרסים. אני גם ראיתי חלק לא קטן מהיצירות שלך, גם שלך, וגם כאלה שעשית לי. ואני רוצה שתספרי לנו בכמה מילים עלייך לפני שנכנס לתוך השאלות. אז אני כבר באמת ותיקה מאוד בענף, ענף שהגעתי אליו די במקרה. לא תכננתי להיות תכשיטנית בצעירותי. אני בוגרת וינגייט, ואחרי שסיימתי את לימודיי בווינגייט, עדיין לא ידעתי מה אני רוצה לעשות, אבל תמיד התעסקתי עם הידיים, והלכתי לאיזה חוג תכשיטנות בבית ספר אומנית, וגם שם לא חשבתי שאני אהיה תכשיטנית, עד שהגיעה אליי מישהי וביקשה שאני אלמד אותה תכשיטנות. שמה חשפתי בפניה איזושהי טכניקה מאוד מיוחדת פיסולית, שנקראת טכניקת אלקטרופורמינג. מפסלים בשעבה, ממש מוציאים פסלים, ושם בעצם אותה תלמידה הייתה שליחה עבורי לגלות שזאת הדרך שלי להתבטא, ובאופן מאוד, אפשר להגיד, נאיבי, התחלתי ליצור דברים במטבח שלי עם שעבות וסירי שעבות. באותה תקופה עברנו לגור באילת, והמשכתי ככה להתעסק עם השעבות האלה, ויצרתי קולקציה ראשונית שתיירים שראו אותה גם באופן לגמרי מקרי, התאהבו. אז כך שכל התהליך שהתחלתי אותו היה לחלוטין לא מתוכנן, ולמדתי, איך אומרים, למדתי בכוחות עצמי גם להפוך להיות יצרנית ותעשיינית ממש, וגם להפוך להיות יצואנית, שהייחודיות של הדברים שלי היה שהם היו פעם ראשונה מערבים כסף וזהב, שתי מתכות שלא כל כך היה נהוג לערבב, וזה יצר איזשהו טרנד אדיר, ואפשר להגיד אפילו טרנד עולמי, וגם היכולת ליצור תכשיטים פיגורטיביים גדולים, פיסוליים, במשקל קל, היה מאוד חדשני לאותם ימים, וככה בעצם התחיל המסע שלי. אני אשמח שתתחילי רגע ותגידי לי איך מהמטבח הקטן, פתאום את מתחילה ופורטת לעולם. אחר כך נדבר על איך חזרת לישראל, אבל פורטת לעולם זה לא דבר מובן מאליו. לא, בדרך כלל אנחנו שומעים על כל מיני חברות ענק, ואת מהמטבח. את צודקת. המוטו שלי בחיים תמיד היה לא להגביל את עצמי, זה גם משהו שהעברתי לבנותיי. אם הגדולים יכולים, אם כל אחד יכול, אם מישהו אחר יכול, אז גם אני יכולה. אני רק צריכה ללמוד את זה, וזה מה שעשיתי. כלומר, מה שקרה בפועל זה שגרנו באילת, ולאילת הגיעו תיירים מחו"ל, ותייר אנגלי, איש מאוד עמיד, התאהב בתכשיטים שלי. הוא ראה אותם בחנות שם למטה, מתחת למלך שלמה, הייתה שם חנות שהצגתי את העבודות שלי, יצר איתי קשר, ובעצם רצה את הדברים לאנגליה. וואו. ושוב, הייתי צריכה ללמוד ברגליים איך להיות, איך לשווק החוצה, איך להוציא עד הרמה של התפסים, הדואר, כל דבר, שלא לדבר על לעמוד בתקנים בינלאומיים. איך מייצרים מסות? זה לא סליחה? טבעת, איך מייצרים מסות? אוקיי. אז היו שני מפעלים בארץ,
הם עסקו בטכניקה הזאת, אני הגעתי אליהם. עם מפעל אחד נשארתי לעבוד כי הוא עבד באיכות טובה מאוד, אבל הוא לא עבד בציפויי זהב, הוא לא ערבב כסף וזהב, ואני קניתי לביתי, קוראים לזה אמבטיה ציפוי מיוחדת, שמצפה בזהב טהור, והעברתי את זה אליו למפעל, וככה התחלנו לעשות תכשיטים שיש להם גם כסף וגם זהב. מה שאמרתי, זה הפך להיות טרנד עולמי, דבר עצום, שבאמת תפס, וכל האומנים שנכנסו אחר כך לתוך הענף הזה, גם התחילו לעבוד בכסף וזהב ביחד. זהו.